עת גור נרדם, יורד השמש מכיסאו הרם, טובל בים ונעלם. שוכב השמש בביתו ונם, עת גור נרדם. עת גור ישן, שוקטים הגוזלים בקן, ומתעטפים בכנפיהם, ואילנות אוסרים על ענפיהם. הניע ניע קל, נרדם גוזל, ישן הקן, את גור ישן. וגור ישן, וגור חולם, חלום זהוב, חולם גוזל, חולם השמש, לילה טוב. אך מי לא נם את גור נרדם, ומי אינו ישן את גור ישן? ברום רקיע אור השר, השר ער, אינו נרדם, איננו נם את גור נרדם. Thank you.